ומה הבדלנו מן התועים? רק בתורת אמת. בלי תורה מה אנחנו? כמו כל הגויים ברמינן. מה שמייחד אותנו, מייחד אותנו, זו התורה שלנו. וישמע יתרו כהן מדיין, חותן משה, את כל אשר עשה אלוהים למשה ולישראל לאמור, כי יוציא אדוני את ישראל ממצרים. ויקח יתרו חותן משה את ציפורה אשת משה אחר שילוחיה, ואת שני בניה אשר שם האחד גרשום, כי אמר גרעיתי בארץ נוכריה, שם אחד אליעזר, כי אלוהי אבי בעזרי ויצילני מחרב פרעה. ויבוא יתרו חותן משה ובניו ושאל משה אל המדבר אשר הוא חונה שמר האלוהים. ואמר משה, אני חותנך יתרו ואליך, וישתך ושני בניה עמך. ויצא משה לקראת חותנו וישתחו וישקלו וישאלו איש לרעהו לשלום ויבואו אליו. ויספר משה לחותנו את כל אשר עשה אדוני לפרעון מצרים על אודות ישראל, את כל התהילה אשר מצאתם בדרך, ויצילם אדוני. ויחד יתרו על כל הטובה אשר עשה אדוני ישראל, אשר הצילו מיד מצרים. ויאמר יתרו, ברוך אדוני אשר הציל אתכם מיד מצרים ומיד פרעה, אשר הציל את העם מתחת יד מצרים. אתה ידעתי כי בדבר אשר זדו עליהם. ויקח יתרו חותן משה ולעוז זבחים לאלוהים, ויבוא אהרון וכל זקני ישראל לאכול לחם חותן משה לפני האלוהים. אחים יקרים, רבותיי, תקשיבו מבהיל על הרעיון. כשאנחנו שומעים בעולם איזה מהפך, זה דבר שהכי מסקרן. מהפך בבן אדם שמתהפך לך ממש מקצה לקצה. אדם שהיה כומר לעבודה זרה, שהולך ועושה שינוי. אתם יודעים מה זה, רבותיי? אתה שומע איזה אחד שהיה מחלל שבת, שהיה, אני יודע מה, איזה, היה איזה זמר וחזר בתשובה, או איזה שחקן כדורגל, אתה מתפעל. תחשוב על זה, רבותיי, אדם שהיה כומר לעבודה זרה. וכומר בממדים לא של היום, בממדים של פעם, שאז העבודה זרה הייתה טרייה בעולם. לא כמו היום, זה כבר מיושן. זה היה די טרי בעולם. והיו מכבדים ומעריכים עבודה זרה עד לשמיים. יתרו היה יושב בכבודו של עולם, כך לשון חזן, יושב בכבודו של עולם. קיבל את כל הפריבילגיות המדומיינות ביותר והזויות שאתם יכולים לדמיין, הוא קיבל. מה נחשב הכומר? יוחנן פאולוס קיבל לו הרבה פאולים, פאולוס. הראשון, זה וואלה, זה תווית עולמית. כולם שומעים את השם יתרו מתעלפים. היה יושב בכבודו של עולם. היה כומר הראשי של עבודה זרה. הוא היה מוכן, רבותיי, לתת לכל זה בעיתה. שזה אומר שיסנאו אותך, יתעבו אותך. תתארו לעצמכם בתקופת האינקוויזיציות, האפלות, או אפילו לא שמה, גם בתקופות מסעי הצלב. כל התקופות של הנצרות, מי שהיו תופסים אותו, שהיה עוזב את הנצרות, זה מוות. רבותיי, יתרו שעוזב את העבודה הזרה בשבילהם זה, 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 זה סכין בגב. אז כך כתוב גם, שכשמשה רבנו בא לקחת, בא למדיין וראה את בנות יתרו שבאות לשאוב מים, אז הוא הציל אותם מיד הרועים. אז מה? באותה תקופה יתרו זנח את העבודה הזרה. בום! ואז שנו אותו. זאת אומרת, אתה מסתבך כאן עם אנשים שאתה כביכול בגדת בהם. ודבר שני, הפסדת את כל הפריבילגיות, אתה כבר יותר לא הכומר, ואין לך אשר יותר שום, כל מה שקיבלת, איבדת. ולא די בזה, אלא הולך למדבר, למקום של צייה ושממה. על מה? מה קרה לאיש הזה, רבותיי? זה כל המיקרופונים בעולם, צריכים לצמד אליו. מה קרה? ספר לנו, איך זה היה? מה השפיע עליך? מה שינה אותך? מה עשה לך את זה? הרי זה משהו שהוא לא, זה לא משהו רגיל. וישמע יתרו כהן מדיין חותן משה את כל אשר עשה אלוהים לישראל משה וישראל עמו, כי הוציא אדוני את ישראל ממצרים. מה זה כל? הרי יתרו, רבותיי, זה לא היה עוד אדם מן השוק. הרי אחד היה אחד משלושת היועצים שהיה לפרעה. הוא ידע מה נעשה בתוך הקישקע של מצרים, בתוך הקרביים שלהם. הוא חי במדינה הזאת בתור יועץ. רבותיי, זה אחד שנמצא בפנים, בתוך הדלתות הפנימיות של המדינה. אתם יודעים מה זה יועץ של פרעה? זה לא סתם בן אדם. הוא ראה מה שהלך שם. הוא ראה את העצה שיעץ בלעם לכל הבן הילוד הירות השליחו, ואז הוא ברח משם. אבל הוא יודע את כל הניסים שנעשו שם, דם, צפרדע, בעריכות, הוא יודע הכל.
והוא רואה שעם שלם, והוא מכיר את מצרים ויודע עד כמה היא מחושפת. מם פתוחה בהתחלה, מצרים מתחילה במם פתוחה ומסתיימת במם סתומה, להראות לך שלהיכנס למצרים אפשר ולצאת. מעולם לא ברח עבד אחד במצרים, עבד אחד. במצרים רבותיי היה כישופים נוראים. כל הארץ הייתה מחושפת. הם היו מחשפים שם כולם. הרי הילדים הקטנים שם היו מחשפים. ילדים קטנים היו מחשפים, כשמשה רבנו זרק את המכה, מתה, צחקו, אמרו, אביא לך ילדים מהגן עשו את זה. במצרים הייתה מחושפת ברמה כזאת שאם עבד היה מעיז לברוח, היה להם שם דמויות של כל בעלי החיים. תלויים. חמור, שור, כלבים, עריות, דובים. עכשיו, בן אדם שהיה בורח במצרים, אותו דמות הייתה צועקת איפה שהוא בורח, והייתה, למשל אם זה כלב, כל הכלבים במצרים נובחים. מיד זה הזעקה, כולם יודעים מישהו בורח. מה זה שער? שער הכלבים. אתם מבינים מה שזה? אין, זה לא הזעקה, תבוא, תנטרל, תחבא את המצלמה, אין כלום. זה משהו שאי אפשר לגבר עליו, זה משהו רוחני, זה משהו שיש בו כוח עליון, כוח תומעה. מעולם לא ברח עבד אחד במצרים. וכאן רבותיי, הוא מוציא הקדוש ברוך הוא את עם ישראל על צבאותם, כולם, לא יוצא מן הכלל. ויתור יודע מי זה מצרים. זה לא אחד ששבא מרחוק, מספרים לו מה זה מצרים, היה בתוכם של מצרים. והוא שומע על קריאת ים סוף. אבל מה הדבר רבותיי, שגרם ליתור הכי הרבה להזדעזע, ולהבין שהשם הוא האלוקים. גדול השם מכל האלוהים. אין עבודה זרה בעולם שהוא לא עבד. ככה אומרים חזן. איך אתה אומר, אתה ידעתי כי גדול השם כל האלוהים. איך אתה יודע כל האלוהים? אם אתה לא מכיר אותם, איך אתה יודע? אלא עבד כבר את כולם. אמר, כל האלוהים זבל. החלפתי אלוהים כמו גרביים. אחד את זה. כל אחד היה יותר מסריח מהשני. מלא יבלות, מלא אקזמה. לא שווה כלום. אבל זה, וואו! מה גרם לך להתלהב? מה ראית? ראית קריאת ים סוף? מה ראית? חזן אומרים, מה ראה? ראה מלחמת עמלק וקריעת ים סוף. מצריך הבנה. אבל בתוך הפסוק כתוב משהו אחר. אתה ידעתי כי גדול אדוני מכל האלוהים. למה? כי בדבר אשר זדו עליהם. אופה, ראיתי מידה כנגד מידה. וזה כבר משהו שלא יכול להיות אקראי. יש פה מישהו שנוקם. יש פה מישהו שנוקם על אלה שמציקים לבנים שלו. ובאמת מה שמשה רבנו בא וייצג ואמר בני בכורי ישראל זו אמת. הם קיבלו מכות נוראות ובים השם ריסק אותם. על הים לקום 250 מכות. זה מחלוקת שם. כל מכה הייתה של 5, כל מכה הייתה של 10. 50 מכות, 250 מכות. בלעזר רבי עקיבא. היה ישראל את היד הגדולה, במצרים כתוב אצבע אלוהים, אם אצבע היה 10 מכות, אז בים כפול 5 זה 50. רבי עקיבא אומר לא, כל מכה הייתה של 10. אז מכה של 10, 10 כפול, כל מכה הייתה של, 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 של 10, אז תעשה חשבון, אתה מגיע ל-250 מכות על הים לקום. אז חטפו שם, פיצץ להם את המוח. אז יתרו אומר, רגע, אתה ידעת כי בדבר אשר זדו, מה היה הכי זדו אצל יתרו? מה היה? מה זה זדו? אתם יודעים מה זה מזיד? מסית זה אחד אומר, אני אעשה דווקא. אני לא אתן לו. אני אפריע לו. מה המצרים רצו לעשות? אתם זוכרים? החרטומים של פרו, כל החרטות למיניהם, חרטומים. חרטטנים למיניהם, כל חוזי הכוכבים שהיו אלופי עולם. מסתכלים, חוזים בכוכבים, אומרים לי, חוזים בכוכבים ואומרים לי, לפרו, עתיד מושיעם של ישראל להיוולד. הוא הולך לפרק לך את המדינה. הם צדקו. צדקו ב-100%. הלך להיוולד משה רבנו. אבל אמרו לו, תדע לך, הוא גם עתיד ללקוט במים. איזה מים? זה מי מריבה. זה מי מריבה. מה זה מי מריבה? שהשם אמר למשה רבנו לדבר אל הסלע והוא יקע בסלע, והוא עתיד ללקוט בגלל המים האלה, שהוא קבל עונש, שהוא לקלח סלע ארץ ישראל. אבל מה הבינו? הוא עתיד ללקוט במים, אז אוקיי. אז אנחנו לא ניתן לו. מי אתה שלא ניתן לו טיפש? אתה יכול ללחם איתו? אני לא אתן לו. אתה לא תיתן לו. אני רוצה לקחת דוגמה הכי מצחיקה בעולם. רבותיי, אדם עומד. יש לו שרירים, יש לו זה. עומד מולו בולדוזר.
הטרקטורים הענקים, השרשראות, יש לו כף אחת, 10 זהב מלאה כתורת. זה רק עם השפיץ, עם השן הקטנה, ייתן לו אחד, הוא יפלח לו את המוח ל8. אני לא אתן לך. אם הבולדוזר אחד יצחוק, הוא היה מתעלף. טוב, אני רק נותן טיפה גז. בלבד, אני נוסע עליך, אני שותח אותך עם המצה, עם הרצפה, אתה כמו בסרטים מצוירים, אתה מכיר את הדבק הזה, ככה? ככה. וזו דוגמה מצחיקה מה שנתתי, כי זה אפילו לא מתקרב למה שאמרתי. אני לא אתן! מי לא תיתן? מה לא תיתן? מי אתה? מה אתה? אבל זה הזדו. יתרו אומר, אני ישבתי במשרד, ואני שמעתי את ההצעה של בלעם. ואני ברחתי. איוב שתק, ובלעם יעץ. ואני זוכר כמה זה היה נורא והיום לשמוע שרוצים להטביע ילדים בתוך הים. תינוקות שנולדו. אכזריות שלא לא תתואר. יתרו ברח. ועכשיו אני רואה, וואלה, השם יחזיר להם בדיוק בתוך הים, חזרה. במים יזידו? במים? דם אותם במים. מידה כנגד מידה. פה רואים את האלוקים. פה רואים את הבורא. הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם רבותיי, משלם מידה כנגד מידה. מה אדם עשה? נותן לרשע רע כרשעתו. מה עשה? יקבל חזרה. קדוש ברוך הוא נשאר חייב לאף אחד, בין לטוב ובין למוטב. דקדוק הדין של הקדוש ברוך הוא עד כדי כך, הוא מדויק. אין אמונה ואין עוול, צדק וישר הוא. ואת אפילו לרשע, אם לא מגיע עינוי גדול יותר, הוא יקבל את הקטן יותר. הוא לא אומר, שמע, מחר באתי, אין לה נחלע אותו. לא, זה לא עובד ככה. אסור לתת לקדוש ברוך הוא לתת לו אפילו טיפה יותר ממה שהוא הרשיע. כי אם זה יוצא מכלל, מגדר הדין, זה כבר נהיה עיוות הדין. ואצל הקדוש ברוך הוא אין דבר כזה, חלילה. הוא ישר, צדיק וישר הוא. אסור לו. אברהם אבינו אומר לקדוש ברוך הוא, חלילה לך, חולינו לך, השופט כל הארץ לעשה משפט? לא ייתכן. רבותיי, הקדוש ברוך הוא מדויק. בתוך הים היו שלושה חלוקות. בתוך ים סוף. אתם יודעים, וינער השם את מצרים בתוך הים. אז זה היה כמו מכונת כביסה. בהתחלה זה היה כביסה עדינה. אחר כך צריך לעלות את המעלות, להרתיח את המים. אחר כך צריך לשים את זה סחיטה. סחיטה ואיומים. שמים את זה על סחיטה. אז הפעם היה סחיטה של המכונות הישנות של פעם, היו עושים 300 שלד. אחר כך נהיה 600-700. נהיה 1,000 שלד. ויש היום גם 1,500 סלט. אתם יודעים מה זה 1,500 סיבובים לדקה? המכונה, אתה שומע את זה? זה יוצא החוצה. זה במייבש כבר, בשנייה מתייבש, כי כבר לא נשאר מים, נשאר רק קצת לחלוכית. הקדוש ברוך הוא נראה לי בים עשה להם 5 מיליון סלט. וינער השם את מצרים בתוך הים. כאדם שמנער את הקדרה, כי בדבר אשר זדו, כמו נזיד הדשים, שאדם מבשל, עושה מוקפץ, מה הוא עושה? פלאק, פלאק, הופך, מה למעלה, למטה, מה למטה, למעלה. כך השם עשה להם שם קצת מערבולות בבטן, אבל, שם כתוב, יוכלו מוקקש, ידמו כאבן, צללו כאופרת. מה זה? מה זה קש? מה זה אבן? מה זה עופרת? אומרים חז"ל, מצרי שהיה רשע גדול, קקש. היה מצייר יהודים הרבה, היה רשע גדול, קקש. מה זה קקש? כמו קש, הקש צף. יורד ועולה, יורד ועולה. ככה כשהוא היה לוקח אותו, לא נותן לשמה שלו לצאת. מטביע אותו, מחזיר אותו. מטביע אותו, מחזיר אותו. מטביע אותו, מחזיר אותו. שער, מחשו, חכה. עוד לא היה שיר ברכה האחרונה. עוד לא שתית מספיק מים. שתי מחסמק. מוריד מעלה, מוריד מעלה. ככה, שעות היה מוציא לו את הנשמה. היה אחר, פחות רשע. יותר מדי. עשה אותו כי ירד למטה כמו אבן. היה רשע, אבל פחות רשע. אבן יורדת, אבל קצת לאט. יש אחד לגמרי פחות רשע. מצרי, נורמלי, לא יותר מדי. אז הוא ירד כמו עופרת. מיד מת. בתוך המים. אלפים של מצרים, ובכל אחד, רבותיי, דין אחר. אין אחד דומה, אין חברו. למה? כי כל אחד עשה משהו אחר. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא.
זה חותמת לאלוקים, זה חותמת למלכות. מי חמוך באלים השם, השם ימלוך לעולם ועד, השם מלכותי קיים לעולם ולעלמיה, כך אומר התרגום, השם מלכותו קיימת לעולם ולעולמי עולמים. זה מה שנתן לי תורה להתפעל, כי בדבר אשר זדו, בקדרה שבישלו, בה נתבשלו. באותו קדרה, מה הם עשו? מה הם תעשו לעם ישראל? מים? קיבלו מים. כשאנחנו מתבוננים, אחים יקרים, ואנחנו רואים את מלכותו של השם, אנחנו רואים את ההנהגה שלו בעולם, מי שיתבונן טוב יראה שהכל זה חוזר בדיוק אותו דבר. מידה כנגד מידה. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם, אדם כי יקריב, אתה מקריב מכם ראשי תיבות מידה כנגד מידה. אתה מקריב, גם השם יקריב לך. בטל רצונך פני רצונו, בטל רצון אחרים פני רצונך. תדע לך, השם צילך על יד ימיניך. כמו צל, שאתה עומד ואתה עושה ככה, גם הצל זז, ככה כלפי הקדוש ברוך הוא. מה אתה נותן, זה מה אתה מקבל. אדם מפחד להתאמץ למען השם. הלו, תדע לך, שאתה עושה דברים לפנים משורת הדין, אתה לא חייב. תעשה לפנים משורת הדין. אספר לכם סיפור. קטרתי את זה שבוע שעבר, שזה אלון כזה, קוראים לו טוב לחסות. היה שם סיפור שתפס לי את העין. היה בבני ברק איזה אולם, יש שם שני אולמות, אחד גדול ואחד קטן. אולם גדול ואולם קטן. והנה, באו למנהל אירועים, והזמינו את האולם הגדול. סגר איתם, תאריך, כל בסדר. באו אחר כך, עוד זוג, עוד משפחה, סגרו על האולם הגדול. והוא גם איתם סגר אותו תאריך המחבול הזה. איזה מנהל אירועים אתה? אתה יושן בעמידה? והוא לא שם לב, כנראה תרדות. אתם יודעים, בן אדם הוא אדם, מה לעשות? הם שטעויות, מה לעשות? זה משמיים, משם סובב. קצר, מגיע היום הם יוכל. מנהיגים בעלי השמחה הראשונים. תעשים לעולם, חכים לאורחים, באים אורחים, פתאום באים אחרים, בעלי השמחה השניים. מי אתם? מי אתם? מי אנחנו? מי אנחנו? זה נהיה כמו הצגה. מי אתם? מי אתם? מי אנחנו? מי אנחנו? הלו! מה אתה בבלת המוח? מה? מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה? מה אנחנו עושים פה? מה אנחנו עושים פה? אתה עומד בצד, אתה חושב, דו שיח של משוגעים. מה אנחנו עושים פה? תגיד לי, הלו, לנו יש אירוע פה היום. לנו יש אירוע פה היום. מה? מה פתאום? מה פתאום? אני לא אבטר, אני כן אבטר. וואו, בא לעולם, קלט את הפדיח, הלך להסתכל בספר. אומר למנהל אירועים, מנעל אבו-אבוק. מה עשית, מעבוד? איך אני יוצא מזה? נהיה שם ריב, אנשים נכנסים משני הצדדים, של המשפחה, של השמחה הזאת, השמחה הזאת. אלה צועקים על אלה, ואלה צועקים. נהיה שם מאומה רבתי. כל האולם עולה באוויר. בעל האולם נסה לדבר, אף אחד לא מבטר. כל אחד עומד על דעתו, ימות העולם. אתם מכירים את אלה? ימות העולם. וואלה, לא יהיה לירוע, לא לי, לא, לא, אבל הוא לא יהיה פה. וזה מקלל את זה, וזה מקלל את זה. אנשים לא יודעים לוותר. מה, אני אדם מכובד, אני אכניס את האורחים שלי לאולם הקטן, אתה השתגעת, נראה לך, מה נראה לך? בעל האולם אומר להם, חבר'ה, תוותרו. תוותרו, אני אתן לכם את העולם הקטן, אני אתן לכם צ'ופרים, עוד אוכל, עוד גלידות, עוד זה, ועליי אני אתן לכם גם סוף שבוע במלון, אתה וכל המשפחה שלך. לא! לא יעזור בית דין! אין לי מי לדבר. יש שם אחד העובדים מלצרים, אהב מאוד את בעל הבית, ולא היה נעים להם כל הסיפור. ניגש לצד א', ניסה לדבר איתם, ראי, אין לי מי לדבר, זה כמו פדיון. יודעים מה זה, אנשים נכנסים לאט רף? אין לי מי לדבר. שם נסגור את זה. אין לי מי לדבר. טוב, אמר, ננסה את הצד השני, אולי שם יש איזה קצת מישהו נורמלי שאפשר לפתוח איתו שיחה, להגיע איתו לתובנות. נכנס לשניים, ראה הבעל, אומר לו, תשמע, אתה יודע מה? מה אני אגיד לך? לא נעים כל הסיפור הזה, אתה יודע מה, אני מוכן, אבל לא יודע, אשתי לא נראה לי שאתה צריך לשכנע אותה. אשתו, אתם יודעים שאישה בתוך קטע כזה? זה כמו תרנגול עוד הוא זה. אתה תשתוק, אתה תתערב, למה מי אתה? מי זה לך שם שופט?
קיצור, זה עמד, בא דיבר איתה. סתום את הפה שלך! אתה עוד מייז לדבר, אתה עושה פדיחה, והוא, משהו אחרי שמה שהם אמרו לי, עוד לא הייתי מבטרת, אחרי מה שהם קיללו אותנו ודיברו בחיים, לא היו מבטר. וואלה, לא יהיה אירוע פה, לא לי ולא... תמות נפשה עם פלישתים. טוב, אמר לגברת, אני אומר לך, זה חילול השם. את יכולה לקדש שם שמיים. קבלו את האולם השני, מקבלים גם סוף שבוע, גם יוסיף לכם עוד בשר, עם עוד דברים, פינוקים, פה את הודעה חדשה. לא! אמר לה, תגידי, את לא צריכה משהו מהקדוש ברוך הוא. אין לך משהו שאת צריכה ממנו. זאת מי שמבטר, שם נותן לו. פתאום יוצרת, מסתכלת עליו, אומרת לו, לא. פתאום יורד לדמעה. את האמת, כן. אבל מה קרה? אמרת לו שאבא שלה גילו לו את המחלה, והוא צריך לטוס לחול. וזה לא פשוט. לא פשוט מה שהולך איתו, והיא מפחדת עליו. אמר לה, לא, יש לך הזדמנות, ותרי, ותראי לך ניסים, בטוח. היא יוצרת, אומרת מה, בשביל זה? אני מוכנה. אמר לבעל שלה, אמר, אם שתי מוכנה, אני מוכן. קיצור, רבותיי, הלכו לעולם השני, תשקו את הארץ 40 שנה. נגמר. עבר שבוע, יום שלישי לאבא, לאחר מכן, אבא שאתה צריך לטוס לחול. באמת, ישים אותו לאיזה מדינה, לא יודע שמה, בג'אננם שמה, סוף העולם. הוא מגיע לשמה, תכינים אותו לניתוח. לפני זה עושים לו צילום. אמרו לו, תגיד לי, זה אתה? או שהביאו מישהו אחר? זה לא מה שהיה פה בתמוצי צלומים, זה לא זה. מה לא זה? מה, אתם שוגעים? בן אדם מתכונן נפשית, רוחנית, ניתוח, מה? אמרו לו, איזה ניתוח? אתה צריך לעשות ביטוח, איזה ניתוח? לך הביתה, אין לך כלום. מה אין כלום? בואי תעשה, אין כלום. הוא, יש משהו קטן, אבל זה בדקנו, זה שפיר, זה כלום. תהיה במעקב, אבל אין לך שום דבר, לך הביתה, אדוני. חזר הביתה. אתה ביטרת? היה קשה לך? עשית לפנים שורת הדין? גם הקדוש ברוך הוא עושה לפנים שורת הדין. אדם שיודע לוותר, לא להיות יקוב הדין את ההר, אתה תקבל מידה כנגד מידה, אתה תקבל רחמים כנגד. אדם שיודע להאמין במי שאמר ויאמר, להאמין בתורה, ללכת נגד השכל שלו. יש דברים שתקועים לאדם בראש מהעבר. לא מקובל עליי, לזה, ההלכה הזאת, הדברים האלה, אני חושב אחרת. מי אתה שאתה חושב? אתה יודע לחשוב בכלל, יד תומבך, יש לך בכלל כזית במוח, אתה יכול לחשוב. אנשים בלבלים את המוח, אני חושב. אתה חושב? לך יש מוח בכלל לחשוב? אתה מאמין את המוח שלך ליד מוחם של ראשונים או אחרונים, או למעלה ראש, תגיע לרבי שמעון בר יוחאי, לתנאים, למוראים, למוראים, לתנאים, לנביאים, לתקופה... על מי אתה מדבר? אבל זו בעיה. זה דברים שנתקעים מהבית. הוא היה שומע את אבא שלו, אני חושב, לא נראה לי, זה נתקע. הלו, זרוק את השכל שלך לפח, שימו אותו בצד, אני לא יודע אם יש מה לזרוק בכלל. אנשים אומרים זרוק את השכל, יש לך מה לזרוק בכלל? אין לו כלום, במילא אין לך כלום. אז אין לך מה לזרוק, זה מילא אין לך מה לזרוק, רק תקשיב. בבנים את המוח, אני חושב, מה אתה חושב? אתה יודע לחשוב בכלל? אני חושב. אתן לך סוגיה, תראה שאתה לא יודע לחשוב בכלל. מה כתוב פה? לא. אנחנו נורמליים. רבותיי, כתוב, דוד המלך אומר, בתהילים, בפרק קי"ט, רחוק מרשעים ישועה, כי חוקיך לא דרשו. מה זה? מה זה אומר? אדם צריך להאמין בקדוש ברוך הוא. אדם צריך לשים את השכל שלו בצד ולדעת מה שהשם אמר, הוא אמר והיו ציווה ויעמוד. אי לי זה לא נראה? מי אתה שאתה מבין? מה, החקר אלוה תמצא? מה, אתה מבין בורא עולם? אתה לא מבין שפה זרה, אתה לא מבין. אתה רוצה להבין חוקות שמיים וארץ? אתה לא מבין. תאמין במה שהשם אמר. תאמין במה שההלכה אומרת, שהתורה אומרת. גם כשזה לא נראה לך. זה שלא נראה לך זה בגלל שהשכל שלך קטן, בגלל שהקליטה שלך להבין דבר כזה גדול, היא לא מספיקה. רחוק מרשעים ישועה. מה זה ישועה? מלך עוזר ומושיע ומגן. העזרה זה דרך הטבע.
מה זה דרך הטבע? דרך הטבע הרופא אומר, תשמע, בן אדם הזה חולה, רפואה, בעזרת השם זה אומר. ישועה זה מעל הטבע. הרופא אומר, יא חביבי, דרך הטבע, במציאות, אין לו סיכוי לחיות. פה צריך נס. נס זה מעל הטבע. למי עושה הבורא יתברך נס? לכל אחד? רחוק מרשעים ישועה. הרשע, שיצטרך ישועה, הוא לא יקבל אותה. אם יהיה מצב שהוא צריך ישועה מעל הטבע, שהרופא אומר, תשמע, זה בדרך טבע הוא לא יכול לחיות. הוא לא יחיה. השם לא יעשה לו נס. למה? למה? אומר דוד המלך, החוק בשם שלו, למה? אתה יודע, כי חוקיך לא דרשו. אתם יודעים מה זה הבדל בין חוק לבין משפט? משפט זה משהו שמובן בשכל. משפט. כולם מבינים שמי שגונב צריך להענש. זה משפט. חוק זה דבר בלי טעם. החוק היבש. חוקה חקקתי, גזרה, גזרתי לך רשות לרחביה. הוא אמר, והיו ציווה ויעמוד. למה שעת נז אסור? לא יודע. כך אמר השם. למה אסור לאכול חזיר? לא יודע. כך אמר השם. אין איזה סיבה ואין איזה טעם. גזירת מלך. אז אחד שעושה גם את הדברים שלא מסתדרים לו בשכל, אומר שבחור תראה. אני מידה כנגד מידה. אני אמרתי לעשות משהו והוא לא מבין. בשכל זה לא הולך. והוא עשה. אני צריך לעשות לו גם כן משהו שבשכל לא מובן. מה הרפואה והמדע אומר? שהוא לא יכול לחיות. אני אחיה אותו. אני אעשה לו נס. אבל אחד שאומר, תשמע, רק מה שאני מבין אני עושה. אז הוא אין בעיה, אח שלי. After you, my dog. מה שאתה רוצה, אני אחריך. מה רצית? רק בשכל? אין בעיה, כשאתה תצטרך עזרה. רק דרך השכל אני אעזור לך. שזה יגיע למעל השכל, אני לא עושה לך. וזה לא רק ברפואה. לפעמים זה גם מפרנסה בדברים שלא מסתדרים. אתה עשית עם הקדוש ברוך הוא, מלפנים משורת הדין. אתה עשית משהו שלא מסתדר לך בשכל. שבחו יעשה לך נס. אחר שלא עושה את זה, הוא יבקש נס, יגיד לו כשבחו, אני מצטער, נגמר החלב. שעה קפה שחור אח שלי. אין נס. נגמר. אחים יקרים לדעת, מידה כנגד מידה, זה נקרא הנהגה. וזה הנהגה שמשקפת על מציאות של יושר. על מציאות שיש כאן מישהו משגיח. ואנשים פעמים רבות בחיים שלהם חווים דברים, אומר, וואי, תאמין לי, איזה מידה, בום, בואי נה, משהו עשה קיבל בראש שלו. אותו דבר. איך היה אצל אמן? קרמין לפורים, אה? אם לא היה עכשיו אדר ב', עוד חודש פורים. שם שדר ב'. מה יהיה? מה יהיה בפורים? קוראים את המגילה. מה יש במגילה? אמן הרשע. מה הוא תכנן? הוא תכנן לא את מרדכי. הוא הכין העץ. העץ אשר הכין לו. הוא הכין לעצמו. הוא מדד את זה. המדרש אומר שהוא מדד את העץ. איך הוא מדד את העץ? לראות אם זה מתאים למרדכי. הוא מדד את זה עליו. מה מרדכי בגובה שלי? אומר המדרש, אמר לו, יש בחור, מצוין, מתאים לך בדיוק. אתה מדויק. בוא נה, אתה מודד את זה טוב מאוד. תעמוד עוד פעם, נעשה את. נעשה לך סלפי. נעשה לך צ'יז. טיפש מטופש. בור קרא ויחפרו ויפול בשחת יפעל. איך כתוב במגילה? מה כתוב שם? ונהפוך הוא. הכל התהפך מקצה לקצה. מה שהם תכננו חזר להם על המוח שלהם. ישוב מחשבתו הרע שחשב על ראשו. בדיוק מתהפך עליו. מידה כנגד מידה לא בטלה. הוא חשב לקחת את מרדכי ולגרום לו ללבוש בגדי. בגדים של אבל. בגדים של חפוי ראש. בגדים ששק ואפר על ראשו. והוא ילבש בגדי מלכות. למי יחפוץ המלך לעשות עיקר יותר ממני? מה קרה? את מרדכי הוא מרדכי יצא. הוא מרדכי יצא מלפני הריבוש מלכות. והמן איך יצא? חרבד. נוקח אותו על הסוס וצועק. ככה יעשה מאיש אשר המלך חפץ בקרה. אמרנו מרדכי תגיד להם תמתמתם. לא אכלת היום? תצועק על אבוק. ככה יעשה יותר חזק. וצועק. ומה בסוף? איך נכנס הביתה? אבל וחפוי ראש. מה? כשעבר ליד הבית, ביתו ראתה, מי יכול להיות על הסוס? אבא, מי למטה? מרדכי, מה צריך לחבר אותו? במנה טובה, מנה חמה. הלכה הביאה מנה חמה של אלית. הביאה שם את כל המבחר של אחרי שבת, אחרי החמין, שישבו בשירותים חוץ מלכבודכם, ואת זה שפכה על הראש של אבא שלה. בזה שהיא בטוחה שזה מרדכי. אבא מרים, אומר, בואי נה, מהבית שלי, אני לא מאמין. בת שלו קולדת שזה אבא שלה, באישה,
נבוכה. זרקה את עצמה מלמעלה מתה. איך הבן עכשיו מריח? בתשימוש מעלך. בתשימוש מעלך. הוא נכנס הביתה אבל, אבל נדחף אל ביתו. אבל? מה זה נדחף? כולם דחפו אותו. אמח, אסמק. איך? איך אמח שבך? אבל וחפוי ראש. אבל ביתו שמתה, וחפוי ראש. יש עליו כל מיני מרעין בישין. יושבים עליו כל מיני דברים לא נעימים. הוא כולו מסריח. חזר לו בפנים או לא חזר לו בפנים? חזר לו בפנים. כי בדבר אשר זדו עליהם, זה חוזר ובענק. מי שהולך עם הקדוש ברוך הוא יד ביד, רואה ניסים ונפלאות, ורבותיי, אני אומר לכם, מי שמתבונן, רואה את השם כל יום. רואה את השם כל רגע. מי שלא מתבונן, הקדוש ברוך הוא נמצא איתו בלי סוף, והוא אפילו לא שם לב. הגמרא אומרת, כמה לחלי גברה, ולמרגיש דמר סייעה. כמה אדם לא שם לב, ולא מרגיש שאדונו מסייעו. אדונו מסייעו כל רגע. אבל האדם, כאילו זה נהיה לבד. כאילו זה נהיה לבד. יש כאן בעל הבית. אנחנו הולכים ברחוב, אנחנו שמים לב על הבריאה של השם, אני שואל אתכם. על הגשם שיורד. אם טיפה אחת הייתה נוגעת בזה, חברתה זה מבול. אין טיפה אחת נוגעת בשנייה. אתם יודעים מה זה? זה פלא פלאות. אני אומרת, גדול יום הגשמים יותר מיום תחיית המתים. זה יום גדול. יורד גשם. כתוב ששעת רצון, תברך, אתה יכול להתפלל ולבקש. הרוח שנושבת, החמצן שאנחנו נושמים, השמש שמחממת אותנו. מתי מאריכים שמש? שקר. היום בבוקר, איזה כיפאון, וואי, בעצמות שלך עושו, קל עצמותי תאמרנה, מי חמוך השם עליו? כולך זז. אתה מתפלל בלי לרצות. פתאום יצא השמש, הלכתי החוצה, בישיבה ככה, אחר ארוחת בוקר, ישבתי בכיסא, וואו, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. אתה בא, מתי מאריכים שמש? כשאין שמש. מתי זזלים בשמש? אוף, איזה חוב, ידה. תסתכל איזה בריאה. אתם יודעים, פעם רבי יהושע בן חנניה בא אליו הקיסר, אמר לו, תראה לי את הקדוש ברוך הוא. אמר לו, מה בריאה? תבוא מחר, אני אקח אותך, נראה לך אותו. היה בטוח, יגיד לו, אי אפשר. אה? מתי? אני בא. תבוא מחר. ב-12 תגיע אצלי. הלך איתו ב-12, אמר לו, מה? אתה מראה לי אותו? אמר לו, בטח. נו? נו, תראה מנה מנה. מה קרה? אמר לו, השמש מפריע. הוא אדם טומטם במשרת הקטן שלו, אלה המשרתים שמתתים את החצר, אתה לא יכול להסתכל. אתה רוצה להסתכל בו? יש אוכלה הוא? אבל, איך? במשרת הוא לא יכול להסתכל, הוא רוצה להסתכל בבורא. מעבול. מעבול. הוא גם ביקש מהפעם, מרבי שוב לחנן אמר. אבל אני רוצה לעשות סעודה לקדוש ברוך הוא ולמלאכים. אבל אין בעיה. תבוא לים, שם איפה, קריאת ים סוף, תשים שם שולחנות, תכין סעודה גדולה אבל, של אלפים. עשה שם המטומטם הזה שולחנות, ערך אותם, עשה עיצובים. שם שם האוכל בלי סוף. אמר לו, נו, מתי הוא בא? אמר לו, רגע. פתאום בא הרוח, לקחה את הכל לים. אמר לו, מה זה? אמר לו, זה העובדים שבאו המנקים לפני שיגיע הפמלי של מעלה. אתה אפילו להם יכול לדאוג עם העבוד. אמר לו, טוב, אם ככה אני לא יכול. שים משוגעים, אתה לא יכול להתעסק עם הבריאה הקטנה הזאת פה. הלו, יש כאן מישהו, יש כאן בעל הבית, תראה אותו, תתייחס. אתם יודעים, שלמה המלך, יש מדרש מפחיד, מפחיד. אתה הולך ברחוב, אתה רואה עץ, תתפעל. אתם יודעים, פעם אחד בא לאדמור, אתם יודעים מה זה ראשי תיבות אדמור, הרבה אנשים לא מזמן זה אדמור. אדמור זה אדוננו, מורנו ורבנו, זה אדמור. יש חסידים, יש להם אדמור. מה הוא אומר הם עושים? לקיצור, יום אחד, אחד פגש את האדמור, אומר לו, כבוד הרב, אני לא מבין. מה ההבדל? בחילה, אתה יודע שאני חוצפן, אבל תוראי וללמוד אני צריך, ואין אדם, אין לו אבא אישה ללמד. מה לדבר? מה אתה שואל? מה ההבדל ביני לבינך? אתה אדמור, יש לך איזה כובע ענק. מה ההבדל בינך? אתה אוכל מברך, אני אוכל מברך. אתה שותה מברך, אני שותה מברך. אתה התפלל, אני התפלל. איפה ההבדל ביני לבינך?
אמר לו האדמו"ר, אני אגיד לך מה ההבדל. אני, כשאני רואה עץ ברחוב, אני כל כך מתפעל ממנו ואני רוצה לברך. אני רוצה לברך את השם, וואו, איזה בריאה! מרבו מעשיך השם. ואני לא יכול לברך. אם אדם עכשיו יראה עץ יפה ויתפעל ויגיד, ברוך אתה השם, בורא פרי העץ. זה ברכה לבטלו, יקבל עונש. מה אתה ממציא לי ברכות? ברכה, אני תקינה על מצב מסוים, שאתה אוכל. אז מה אני עושה כדי ברך את השם? אני הולך לוקח פרי, ועכשיו אני שבע, ברוך אתה השם, בורא פרי העץ! מה זה? תראה איזה בריאה, תראה איזה תפוח. תפוח יונתן, תפוח משה, תפוח דוד. איזה תפוחים יש? פינק ליידי. הגברת הגיעה. פינק ליידי. 18 שקל קילו, אחי. זה עולים, אם אתה קונה 4 קילו, עושים עליך שוד ברחוב. אתה יודע מה זה? איזה תפוח, איזה טעם. איזה הפרסמונים, איזה מנגו. איזה פומלה. איזה יופי. אני כל הזמן מתפעל, אני אומר לכם, אתה פותח תפוז, אתה פותח פומלה. רבותיי, באיזה בית חרוש יצדרו את הבקבוקונים האלה שם, בפנים, בתוך הפלח. כולם עומדים כמו חיילים. ובכל אחד קצת מיץ. מי סידר אותם? מי שם בהם את המיץ הטעים הזה? והם סודרים כל אחד בפלח שלו, ועליהם יש קליפה ששומרת עליהם, שאם אין קליפה, הפרי מת. הוא שומר לפרי. עד שאתה תבוא ותקלף. למה הפרי ירוק? שאל הרב שח. למה כל הפירות ירוקים בזמן שהם עדיין לא בשלים? יודע למה? מכיוון שאנשים לא יודעים, פרי לא בשל זה רעל. יש בו סולניום, חומר שנקרא סולניום, שאנשים קונים פנים חצילים, החציל ירוק, אל תיגע בו, זה רעל, זה מזיק מאוד. תפוח אדם הירוק, אל תאכל אותו, זה רעל. מי שלא יודע, גם פלפל, גם פלפל מתוק, שהוא ירוק, יש כאלה חושבים, יש פלפל, מתוק, ירוק, גם בירוקה. יש גם באדומה, קשקוש בלבוש. גם בירוקה זה גם באדומה, רק שזה יבשיל וזה לא יבשיל. הירוק לא בריא. יש בו סולניום, זה רעל. מה עשה הקדוש ברוך הוא? עשה את הפרי ירוק בצבע של העלים כדי שלא תראה אותו ולא תבוא לאכול אותו. הוא ייעלם. כשהוא יהיה בשל, פתאום הוא בולט. כתום. תאכל אותי. אני פה. אח שלי. ברך ותאכל. שלם ושע. אתה מבין מה שזה? תתפעל מהבריאה. מה אתה? ברוך אתה. אוכל כמו גמל, שיר על השם כי גמל עליי. השם עשה את זה בשבילך, תגיד תודה. זו מידה כנגד מידה, אתה תדע לתת לו שבח, הוא יחזיר לך. תדע לך, אנשים ישבחו אותך. איזה מכובד, המכבד. ואיך אומר הקדוש ברוך הוא? לשמואל הנביא? לאלי? סליחה? כי מכבדיי, אכבד. מידה כנגד מידה. מי שמכבד אותי, אני אכבד אותו. ובוזיי? מי שמבזה אותי, יקלו. הוא יהיה קל. אנשים זלזלו בו. אתה משבח את השם? גם אתה תשובח. אתה תזלזל? יזלזלו בך. רבותיי, לדעת, מי שיושב בבית הכנסת ומדבר, הוא מזלזל בשם. כך כתבו הפוסקים. עליו נאמר, ובוזה יקלו. מי ששומר בבית הכנסת לא לדבר, ולא לעשות דברים שלא מתאימים, אז זה מכבדה יכבד. השם יכבד אותך. יש מדרש. תקשיבו טוב למדרש הזה. מדרש מעניין מאוד. אומר המדרש, שלמה המלך, היה מלך גדול. הוא הלך בדרך עם הצבא שלו, והם נתקעו באמצע שום מקום. אין להם מה לאכול, אין להם מה לשתות, והם נבוכים מהם בארץ, סגר עליהם המדבר. מה עושים? בעיה. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הוא ראה ששלמה המלך קצת זכה דעתו עליו. אתה אומר, זכה דעתו? קצת כביכול, כביכול, עלה לו איזה נים של גאווה בליבו. אני שלמה, אני מלך, אני חכם. שלח הקדוש ברוך הוא נמלה לשלמה ואמר לו, שלמה המלך, שלמה יודע שפת כל החיות. דבר איתם, מדברים איתו, חופשי. אמר לו, כן נמלה, מה? אמר לו, מה קרה? מה קרה? אתה יכול לעזור לי? אמר לו, למה אתה מזלזל? תגיד לי מה קרה, אולי אני יכול לעזור לך? מה, אתה מזלזל? מה, חוכמת המסכן בזויה? לך אל נמלה עצל? מה? אמר לו, טוב, כך וכך קרה לי. אמר לו, תבוא אצלי, אני אכיל את כל הצבא שלך. שלמה המלך התחיל לצחוק. נמלה, אתה אכיל צבא. מה אתה מביא להם, שוארמה? מה אתה מביא להם לאפות? מה אתה יכול להביא לצבא של בני האדם, נמלה? אמר לו, למה אתה צוחק? למה אתה צוחק? בוא איתי.
תקשיבו טוב, לקחה אותו הנמלה אל המחסנים שלה. שלמה לא האמין מה שהוא רואה. רבותיי, מחסנים שלא מביישים מטבח של ארמון של מלאכים, מפוצצים חיטים, שעורים, מה לא? תירס, תאכלו שבוע שלם או חודש, אני לא זוכר כבר, שבוע או חודש הנמלה מאכילה אותם, והם עוד לא הזיזו טיפה מהמזווה שהייתה לנמלה. סיימו לאכול, התקפלו, התחילו ללכת. נמלה, אותו אחד שהערכה את שלמה, ציפתה ששלמה יבוא להגיד, שמי, תודה רבה, אני מצטער, מה שאמרתי, וואלה, לא האמנתי. לא אמר כלום והלך. הגיע עד לשלמה, שלמה! כן! אתה יודע? יש לי משהו להגיד לך. מה? למה לא שאלת אותי מאיפה יש לי את כל הכמות של החיטים הזו? סליחה, באמת, מאיפה? אמרה לו, אתה יודע? היה מלך אחד שיצא למלחמה, והיה לו חיילים, כמו המספר של החיטים האלה. מכל חייל נפלה חיטה אחת. ואת כל החיטים האלה אני אספתי. תאר לך כמה חיילים היה לו, כמו החיטים שראית. שאל אותי מה קרה לו בסוף. מה קרה לו בסוף? אמרה לו, הוא שמד הוא וכל חילו. מה את אומרת? שאל אותי למה? למה? אמרת לו, בגלל שהיה גאוותן כמוך. זה נמלה חצופה? איך מדברת? מדברת? אתה חוצפן? למה אני חוצפן? אתה קם, באת, לא האמנת לי. נתתי לך לאכול, אתה לא אומר תודה, אתה כמה הולך, לא שואל מאיפה, למה, כמה? מה זה? אמר לה, סליחה, את צודקת. חילה? רוצה לבקש סליחה? באמת, תודה רבה, ובאמת ניצחת אותי. רבותיי, אני שואל אתכם שאלה. אדם נמצא בעולם של השם, כאן בבוקר, בריא ברוך השם. הולך על הרגליים, בריא ברוך השם. ידיו זזות, בריא ברוך השם. עיניו רואות, בריא ברוך השם. עיניים, אוזניים, עשיר, עיניים, שיניים, ידיים, רגליים. הולך ברחוב, רואה את הקדוש ברוך הוא כל צעד. אוכל, שותה, ולא שואל איך זה, מה זה, מי זה, למה זה. תגיד לי, זו לא כפיות טובה? זה לא דומה לנמלה שצעקה על שלמה, מאיפה זה? איך זה הגיע? מי נותן את השפע הזה? עכשיו עושים אנשים צוטו בשבט. ראיתם כמה פירות? עזבו את כל הפלסטיקים. ראיתם איזה שפע השתבח שמו לעד? אפילו אלה שלא הביאו את הפלסטיק. איזה פירות, איזה צבעים, איזה פיצוחים, איזה בוטנים ושקדים וסוגי אגוזים כאלה. איזו גוז ברזיל ואגוז פורטוגל ואיזו גוז באר שבע וגוז חיפה ואת תשאל. ובונדוקים ושמונדוקים וכל מיני פיסטוקים כאלה ואחרים. ואיזה כמו, איזה יופי, תאווה לעיניים. שפע, טבח שמו לעד, ארץ חיטה וסורה גפן ותאנה ורימון. ארץ אשר, ארץ זבת חלב ודבש, ארץ אשר לא במסכנות תאכל בה, לחם לא תחסר כל בה. ארץ אשר אבניה ברזל ומערה תחצוב נחושת. איזה ארץ אנחנו נמצאים? מישהו מעריך שהוא נמצא בארץ ישראל? כמה אבות שלנו חיכו, ציפו, דמיינו בחלומות, היו חולמים על ארץ ישראל. כותל המערבי בכלל, מן דחר שמה. מי היה מאמין? חלמו בתימן, חלמו בעיראק, חלמו בפרס, חלמו במרוקו, חלמו בג'ירבה, בתוניס, איפה לא חלמו? להגיע למקום הזה. זה היה חלום, חלום מבחינת חלום של כמו דמיון. לשוט על כנפי הדמיון. שפתאום הגיעו לארץ ישראל, נשקו את האדמה בלי סוף. כי רצו עבדיך את אבניה ואת אפרי חוננו. נשקו את האדמה הזאת, זה ארץ קדושה. הגיעו לירושלים, עלו לכותל המערבי, התעלפו. מתעלפים בהמוניהם. בואי נה, כותל. אתם יודעים מה זה כותל? זה צריך, זה שריד בית מקדשנו, זה מקום ששכינה לא זזה משם. הנה זה עומד אחר כותלנו, זה הכותל המערבי. משגיח מן החלונות וציץ מן החרקים. אנחנו צריכים הרי לרעוד שאנחנו נכנסים לכותל המערבי. כשאנשים נכנסים לכותל עם מצלמה לצלם, זה מותר? מותר לאכול ליד הכותל? יש הלכות? אסור לאכול ליד הכותל. אסור להשאיר סיגריה על יד הכותל. לצלם? אם זה התכלית שלך שהגעת לשם, זה בעיה רצינית מאוד. בואי נה, אתה נמצא ליד שריד בית מקדש. אתה מבין מה זה? אתה צריך לעמוד שם בהמה רטט וזיע. ותראו לאן הגענו היום, רבותיי.
אתה מגיע לכותל, זה נהיה כמו ביקור של איזה תיירים, באים לראות עתיקות. אנחנו השתגענו על השכל. אנחנו מעריכים שאנחנו בארץ ישראל. אתם יודעים מתי אדם מעריך? כשאין. כמו שאמרתי לכם כרגע, שהשם קצת נעלמת, מתחילים להעריך אותו. אתם יודעים מתי אדם מעריך את אשתו? כשהיא לא בבית, היא מתחילה מלכה ללדת. פתאום רואה שהכלים עושים נשיקה לתקרה. נוגעים למעלה. הרצפה מלוכלכת, כביסות. פרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה. מחפש מגבת, לא מוצא. בגבר בבית לא מוצא כלום. איפה זה? תגידי! איפה זה, מעבול? הוא לא יודע כלום. אוף, אתה גם כן, גר פה 100 שנה, לא יודע מה קורה. מה הוא יודע? הוא יודע לאכול ולישון. זה מה שהוא יודע. ופתאום בבית מרגיש חסר עונים. הוא מתחיל להבין כמה אישה כן עושה. אתה יודע להעריך. פתאום אתה לומד להעריך. למה? כשאין מעריכים. רבותיי, אתם יודעים למה אדם מעריך בריאות? בגלל שיש בעולם חולי. אם לא היה בעולם חולי, מי היה מעריך בריאות? טבעיך, בריאים. אתם יודעים למה אדם מעריך חיים? למה מעריכים את החיים? כי יש מוות. אתם יודעים למה מעריכים שמחה? כי יש עצב. מה נותן חשיבות לאור? החושך. הוא אשר אמר שלמה המלך. הוא מתוק האור מן החושך. שלמה המלך חכם מכל אדם. כזה משפט יאמר, זה משפט לכאורה שמקומם. מה אתה, בשביל זה צריך שלמה המלך? תשאל כל ילד בן 3. תגיד לי, מה יותר טוב, אור או חושך? אימא לחושך, אור, אור, אור. תראה בחושך. ילד יושן בחדר. אימא, מה? יש מישהו על הקיר. מי על הקיר, אתה מבול. מתי יש בן אדם על הקיר? בסוף מדליקים את האור, רואים איזו השתפקפות של משהו. לפעמים האבא תלה את המכנסיים שלו של החליפה, ואת החליפה על הדלת, והוא רואה מישהו. הוא בא אליו. שוגע, זה מכנסיים, חליפה. מי אוהב חושך? אפילו מבוגרים לא אוהבים חושך. חושך זה משהו בחוסר ודאות. אתה לא יודע מי יתקיף אותך, מי יצא, שועל, ארנבת, ינשוף, בן אדם, חבל, אימא חס, מי יודע מי יצא משם. מה קרה לנו שבוע שעבר? איזה אסון קרה לנו? איזה אסון קרה לנו עם החיילים שירו אחד על השני? לא רואים, לא יודעים, לא מתואמים. וכשלו איש באחיו, רבותיי, זה רמז אלינו. זה מידה כנגד מידה, אנחנו לא מכירים, לא ראו איש את אחיו. אנחנו לא רואים אחד את השני, גם שם לא ראו איש את אחיו. חברים, אנחנו צריכים לעצור את מרוץ החיים המטורף הזה, להתחיל לנסות לראות את מי שאמר והיה העולם. אם אני רואה את מי שאמר העולם, אני רואה גם את החבר, אני יודע גם לוותר, אני יודע לסלוח, אני יודע למחול, אני יודע להעביר על מידותיי. לא, מה, לא יהיה, פאפה! מה אתה, תגיד, אתה חושב שאתה גיבור? מחר מחודש, מחר יש לך גם שריר. שריר שלו, זה כבר לא שריר שלך. הו, שם משהו יכול לעשות לך. תוותר, יוותרו לך. השם צילך על יד ימיניך. מידה כנגד מידה לא בטלה. אתה תיתן, אתה תקבל. הרב שטיינמן עליו השלום. הענק הזה. היהודי הקטן הזה, הענק. בגוף כזה, בנשמה, וואו! וואי, הייתי אצלו בבית כמה פעמים. וואי, אני אגיד לכם, רבותיי, זה לראות מלאך השם. זה לראות מלאך השם. זה פשוט מביל על הרעיון לראות את היהודי הזה. דברים כאלה. אדם למעלה מגיל 100 שנה. צלול כמו יין. אתם יודעים מה כל הזמן היה שגור לו על הלשון? מביטור לא מפסידים. מביטור לא מפסידים. מביטור לא מפסידים. לא ראיתי בחיים שלי מישהו שמיתר ומפסיד. לא מפסידים. אתה תוותר, אתה תרוויח. שכנים, חברים, לא משנה, בית כנסת, לקחו לך את הכיסא. ותר. כל המעביר על מידותיו, שימו לב טוב, מידה כנגד מידה. על מה מעבירים לו? מה הוא יכול להעביר לך שם? יזיז לך את הכיסא? מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. תחשבו על זה, אחים יקרים. כמה היית מוכן עכשיו? אנשים הולכים עושים פדיון פד תעניות של שובבים. כמה עולה? 600, 700. 800, 1,000, 1,000 לך שלמה. אמרתי לו, לא פד ולא מד. אלו, ויתרת? אני מעביר לך על כל החטאים. תראה כמה זה שווה. תלמד, לוותר. מישהו בא אליך הביתה. לפעמים זה גם מביך. פסקן, הוא עשה לך עבודה, אלא קרה לו איזה פשלה, איזה קטע. פסקן, הוא נבוך. הוא גם חושב מצד שני כמה הוא יפסיד. ובשבילך באמת זה משהו קטן. לא, לא יותר לו, תחליף לי. תהיה קצת אנושי. אח שלי, הכל בסדר. בריצה לא רואים אח שלי, זה הכל טוב.
אדם, אני אומר לך, פלא פלאו. וואו, איזה כיף לו. איזה בן אדם, הוא אומר בלב שלו, איזה גבר זה. ויש כאלה, אני אומר לכם, זה זרע המלך זה. זה לא להאמין. שטויות, אפילו דברים שהוא לא חלם שיגידו לו. מה זה? איפה? זה? מה זה? וזכוכית מגדלת. אתה רואה שם? למה ככה? יש אנשים שלא רוצים לשלם. הוא פשוט מחפש איך להגיד שאתה לא בסדר, כדולך כסף. זה גנב וגזלן, רשע ומרושע. למה הטבע המכוער הזה? תדע לך, יום אחד אתה תסתבך עם הקדוש ברוך הוא, אתה תחטוף מידה כנגד מידה, אבל זה בדברים רבה יותר כואבים, זה לא בכסף. יקראו אותך. אתה תצטרך את הקדוש ברוך הוא כל החיים שלך. אין רגע שאדם לא זקוק לחסדיו של השם. אז למה אתה משחק באש? הרי אתה משחק איתו, לא איתו. וקבע את קובעיהם נפש. אדם שגוזל, אמרת הגמרא, מה זה קבע את קובעיהם נפש? אמר הקדוש ברוך הוא, פרוטה גזלת בחברך? כי סבור אתה שפרוטה אני נוטל ממך? את נשמתך אני נוטל. מה? שמעתם מה אמרתי? פרוטה גזלת מחברך? כי סבור אתה פרוטה אני נוטל ממך? אני אקח את חזרת הפרוטה. את נפשך אני נוטל. אתם יודעים למה? כי כסף זה דמים. אדם הוציא את הדם שלו על הכסף הזה. למה אתה מאמלל אותו? למה אתה גוזל אותו? לא תעשוק שכר שכיר. למה אתה גונב אותו? יש אנשים, רבותה, יש להם טבע רק לעשות תביעות. רק לעשות תביעות. אתם יודעים כמה פעמים אנשים דפקו לי את האוטו? אתה רואה שזה חרת, בסדר, עשית קטנה. מה אחי? סע נשמה, סע. סע. מחר מורחותה, אני צריך לקבל שריטה בגוף שלך, להיחתך כולך, והשם אומר, הוא ויתר. שווה או לא שווה? אני שואל אתכם שאלה, יש מחיר לדברים האלה? למה אני עוד כזה משוגע? מידה כנגד מידה לא בטלה, כי בדבר אשר זדו עליהם, כאן יתרו רואה את האלוקים. כאן הוא רואה, אתה ידעתי. חברים יקרים, אני אומר לכם, בואו נלמד לעצמנו לדעת לוותר, לדעת להיות טובי לב, לא טובעי לב, טובי לב. לדעת להיות טוב, לדעת להיות רחמן, לדעת להיות סלחן. תלמד ממידותיו של הקדוש ברוך הוא. אם אנחנו היינו במקומה, היינו הורגים את כולם. מה זה? חייב סקילה, תוריד אותו. שורף את כל העולם. אתה יודעים כמה הוא רחמן? תראה את מי הוא מחיה, איזה אנשים רעים ומטורפים הוא מחיה. הולכים נגדו, הולכים הצבעות נגד על הגיוס, על המחיה, על הכלכלה, על תנובת השדה, על השבת, והוא נותן לו לישום. אני מקום כשמחו, סוגר לו את האף באותו רגע. שם לו פלומבה, זהו, תחנק. והוא קם ונותן לו אוטו, נותן לו דלק, נותן לו כסף, נותן לו פוזה, עושה לו אפילו בלורית, אף לא ברוח למעבול הזה. הקדוש ברוך הוא לא אומר להניש אף אחד. הוא משחרר חבל. מעריך הפה לגבי דילה. ערך הפיים. מעריך. מעריך. יש לו זמן. יש אנשים שטיפשים. חושבים שזה, רואים את זה חלילה כחולשה. הנה, הוא לא עשה לו כלום. טיפש, אומר המדרש. האדם, למה שמוצא את מישהו להקוט בו? אז הוא מנצל את המומנט. אתם יודעים למה? כי הוא אומר, תשמע, כשהברזל חם תקה בו, יש עכשיו הזדמנות להקוט בו. מי אמר שתהיה עוד הזדמנות? תגידו לי, לקדוש ברוך הוא, יש איזה הבדל בין ההזדמנות הזאת להזדמנות עוד דקה? יש משהו שאפשר לברוח ממנו? כל רגע זה הזדמנות מבחינתו לסגור לך את האף. אין לו בעיה. אז הוא לא מעיר לאף מקום. אז הוא משחרר לך חבל בגלל שהוא טוב. הוא יכול לעשות לך את זה היום. משחרר חבל, אולי יחזור בתשובה. אולי יחזור בתשובה, ילד הזה. נכון, הוא שובב, הוא משתולל. יהיה רגע שבאמת הוא יגזים, יתמלא הכוס, אז אני כבר ארד עליו. אתם יודעים, אמרתי לכם פעם, אתם יודעים מה זה דומה? יש אנשים שלהם כלבים. היום בדור שלנו, מי שאין לו כלב, הוא לא נחשב לאיש חשוב. אם יש לך כלב, אתה נחשב. אין לך כלב? לפחות איגואנה יש לך, אחי? לא. מה, נחש, משהו? קרחן טירס, קרחן משקפיים, קרחן גרביים? אין לך? אז מה יש לך בבית? ילדים. היי, ילדים. מה, אין לך איגואנה? אין לך כלב? פני הדור כפני הכלב. אז יש אנשים שלהם משקעי לרולות. אז מה פעם שהיינו ילדים, מי שהיה לו דוברמן, זה מסכן כבר חלף מן העולם, לא יודע, הילימו אותו, היה דוברמנים. זה כפי שזוכר את הדוברמן, הוא בכלב רזה, גבוה, והפש, הראש לו שפיצי, והוא חביב, דוברמן, זה היה. אחר כך נהיה הרוטוויילר. אחר כך נהיה אמסטפים. אתה יודע, כל הג'אברים הולכים ככה, יש לו שומר ראש. זה כלב אוכל בני אדם. יש את האלה,
עם הלפלפים מסביון, מרצליה, פיתוח שלהם כלבי כיס. שמים אותו בכיס, הולכים אותו לעבודה, יש כאלה כותבים בשלט בשער, זהירות כלב בחצר. אתם יודעים מה הכוונה? זה יש לו דרוך עליו. זהירות כלב בחצר. יש כאלה זהירות כלב בחצר. כלב בחצר, שים לב, אח שלי שלא דרוך, זה כזה קטן, זה כלב כיס. אתה מסתכל, אתה אומר, בוא נעשה עם בטריות, נגבר לו הדור הזה, מה שהיה מה זה? זה כזה קטנצ'יק. יש כאלה מחזיקים את הכלב פג. אני לא יודע איך אנשים מסוגלים לחיות עם הדבר הזה. רבותי, הדבר הזה נוחר ככה. אתם יודעים איך הוא נוחר? מה אביל? אני לא אומר לכם, ישבתי ליד אחד כזה, אמרתי לו, תגיד לי, המטומטם, אתה יושב לידו? אומר לי, בטח. הייתי הורג אותו באותו לילה. באותו לילה הייתי חונק אותו. מה אתה יושב לי? הוא נוחר? אתם לא מבינים כמה הוא נוחר? זה משוגע. לא אמרתי, אמרתי, אמרו נוחר, אמרתי, בטח בקטנה. רבותי, זה נחירות, אחלה שמן שראיתם נוחר. צ'יפס על ידו, בדיחה. קיצור, רבותי, שכאלה יש להם כלב פינצ'ר. מי שזוכר, הפינצ'רים זה של פעם. זה כבר נחשב היום כלב גדול, הם שוטר קטנים. אז הפינצ'ר הוא... הוא אוהב לעשות רעש. מה הוא יודע לעשות? תלו ביתה, תסביק אותו לקיר. מה הוא יכול לעשות פינצ'ר? קיצר, יש רצועות לכלבים. אז אם זה כלב כמו רוטוויילר ודוברמן ואלה, הוא שמים לרצועות חנק. למה? הוא יכול לקחת את הבעל הבית, הוא לוקח אותך איתו, הוא לוקח אותך אותו לטיול. יכול לשבור לך את העצמות. אז צריך רצועת חנק, או עם דוקרנים, כל מיני כאלה, כדי שהכלב יימנע, לא יעשה לך שטויות. אבל יש את הפינצ'רים, אתה עושה לו ככה, הוא כבר מת, נחנק. שמים לו רצועת דקה כזאת, מתנק, מה קורה, זה כמו חוט, כמו שרוך, והוא הולך איתו. עכשיו, מי שמכיר, לאלה כל אנשי ההייטק של רצלי הפיתוח וסביון, האנשים האלה עם הצברון הלבן, יש לו ביד כזה פלסטיק, עם חוט שהכלב רץ, וזה משחרר לו חבל, והכלב... מבסוט! אין לי בעל הבית, אין לי בעל הבית. אבל יש לו בעל הבית, אתה לא שם לו שהוא קשור, בטוח שהוא משוחרר, בעל הבית ולא. בעל הבית פתאום קולט שהוא מגזים, רץ יותר מדי, מתקרב לכביש, נותן לו אחד. עד פה... לא שמתי לב. אבל אתה גם כשבחור נותן לאדם שחרר לו חבל, לפעמים הוא משתגע, נותן לו לחיצה. קבל איזה פצצה לראש? מה עשיתי? חשבת שאתה לבד? אתה מבולבן. זה השם שריח החבל, זה לא בגלל שהוא חלש חלילה. זה בגלל החוסן שלו, שהוא יכול לתפוס לך בכל פינה. רבותיי, מידה כנגד מידה לא בטלה. מידה כנגד מידה לא בטלה. שכל אחד ידע. מה אתה תיתן? אתה בונה לעצמך מידות בשמיים. אתה בונה חסד, אתה תקבל חסד. אתה בונה ויתור, אתה תקבל ויתור. יגיע לך חלילה מהשמיים, עונש גדול, יוותרו לך. יגידו, הוא ויתר, גם פה מוותרים לו. נדע להיות טובים. נדע ללכת בדרכי השם. כל אחד ואחד מאיתנו, רבותיי, יקבל על עצמו, לשנות חשיבה. זה נקרא, לזה אני קורא חשיבה חיובית. חשיבה חיובית זה חשיבה של תורה. כל החשיבות החיוביות הן יפות. חשיבה של תורה. דע לך, אתה לא מפסיד, אתה רק מרוויח. המבטר הוא לא פרייר, המבטר הוא הגיבור, המבטר הוא החזק. איזה הוא גיבור הכובש את יצרו, זה הגיבור האמיתי. כבשתי את יצרי, רציתי לא לוותר, אבל אני ויתרתי. אתה המרוויח הגדול. נזכה כולנו להתחזק בתורה, בירת שמיים, במידות טובות, בדרך ארץ. נזכה לגאולה שלמה, ברב ימינו, אמן ואמן.